פרשיות ספר בראשית, וקראנו לפני שבוע את אחד מסיפורי ספר בראשית החידתיים ביותר שאפשר לקרוא. קראנו בפרשת וישלח, מספרת לנו התורה, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. זו סתירה מיני ובי, הפסוק הזה סותר את עצמו מתחילתו ועד סופו. אני יכול להימצא פה בחדר הזה לבד, יחד עם אנשים, לא יעלה על הדעת. זה או שאני נמצא לבד בלי אנשים, או שאני נמצא במקום שיש בו אנשים. ויוותר יעקב לבדו, יעקב נמצא לבד, ויאבק איש עמו. מה קורה בפסוק הזה? הוא לא מסתדר לנו מבחינה לוגית, יש פה סתירה. שאלה אחת. שאלה שנייה, ממשיכה התורה ומספרת, וירא כי לא יכול לו. מי לא יכול למי? יש פה מאבק איתנים. יעקב עם איש, שרו של עשיו, מלאך השם, אנחנו לא יודעים את זה אותו, אבל יעקב נאבק, ואנחנו לא יודעים מי מנצח בקרב. במשחקי ספורט אנחנו נוהגים לשאול כמה, וירא כי לא יכול לו, מי לא יכול למי. השאלה השלישית והאחרונה שלנו תהיה, מספרת התורה, שאחרי שהמאבק הזה יסתיים, אומרת לנו התורה, שלחני ואלך אל מקום, לא שלחני ואלך, מספרת לנו התורה, ויאמר שלחני כי על השחר, ויאמר לא אשלחך כי אם ברכתני. ככה מספרת לנו התורה. מסתיים פה מאבק קשה. יעקב יוצא פצוע בגיד הנשה, ומה הוא מבקש בסוף? מאותו אדם שהוא נאבק עמו, הוא מבקש ממנו ברכה. איזה תמוה זה. סיימנו עכשיו 2 של מלחמה ב7 חזיתות. יעלה על הדעת שאנחנו בסוף אחד מן הקרבות נבוא לאחד מהאויבים שלנו לחותים בתימן ונבקש מהם ברכה? יעלה על הדעת? מישהו יכול לחשוב על זה בצורה הגיונית? אתה נאבק פה באדם, אתה מבקש בסוף ברכה? אין כל היגיון בבקשה הזו של יעקב בסוף המאבק. אנחנו מחויבים להבין מה קורה בסיפור החידתי הזה, ואנחנו נעשה זאת באמצעות פענוח של מקום הפגיעה. יש פה דיאגנוזה, יעקב נפגע היכן? בגיד הנשה. וגיד הנשה לאורך כל התורה מסמל דבר אחד מאוד מאוד פשוט. הוא מסמל אמת, מחויבות, כנות ויושרה. זה גיד הנשה. כשאברהם בא לחפש עבור יצחק שידוך, הוא קורא אליו את אליעזר עבדו זקן ביתו ואומר לו, שינה ידך תחת ירכי. הוא משביע אותו ואומר לו, אתה תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, אבל הוא עושה זאת בשבועה. דבר איתי אמת. גם יעקב קורא אליו את יוסף ואומר לו, שינה ידך תחת ירכי ותעלה את עצמותיי לארץ ישראל. שוב פעם באקט הזה של יד תחת ירך, זה מסמל אמת. תשבע, תתחייב שאתה תעשה זאת. ככה אנחנו רואים בספר בראשית, והדברים ממשיכים גם בספר במדבר. אישה שנחשדת שהיא נסתרה מעיני בעלה, שהיא חשודה במעשי ניאוף, בעלה מביא אותה אל בית המקדש, ושם אם וכאשר החשדות מאומתים, מה קורה לה? איזה איבר יכול להיפגע? וצבתה בטנה ונפל ירחה. כי הירך מסמל לכל אורך התורה אמת, כנות ויושרה. יעקב במאבק הזה מבין משום מקום שהאמת לא הייתה בראש מעייניו בחייו. הוא לא היה אדם, נקרא לזה, שנצמד לאמת בצורה הטובה ביותר. והוא מבין את זה, הוא מבין את זה בגנבת הבכורה, והוא מבין את זה מול לבן. הוא מבין שהאמת הייתה חסרה בחייו. הוא לא היה אדם שנצמד ליושרה ולמחויבות שאדם צריך להצטמד בחייו. וכשהוא נפגש שם, במילים אחרות אומרת לנו התורה, יעקב, תיתן אמת ליעקב, אומר לנו מיכה, כי יעקב, האמת הייתה חסרה בחייו. עד עכשיו אמרתי דברים, לא חידשתי דבר. יעקב שחסרה לו האמת, דברים ידועים ומקובלים על כולם. החידוש שלנו יהיה לבוא ולומר שהנסיבות שהביאו את יעקב, לבוא ולומר שהאמת חסרה, הן נסיבות ייחודיות. זה יכול לקרות באותה מידה בפטירתה של רחל, או בלידתו של אחד מבניו. דווקא במאבק עם אותו איש, יעקב מבין שהאמת חסרה בחייו. איך אנחנו מסבירים זאת? ההסבר הוא כזה, תקשיבו טוב, הסבר נפלא. יעקב לא נלחם, לא בשרו של עשיו, ולא באיש, ולא באף אחד אחר. יעקב נלחם בעצמו. יעקב מבין שהוא האויב הגדול ביותר של עצמו. ואיך אנחנו יודעים זאת? הדברים כתובים שחור על גבי לבן.
אומרת לנו התורה פסוק אחד לפני כן. ויקחם ויעבירם את הנחל ויעבר את אשר לו. מה קורה בנחל? אנחנו רואים השתקפות של עצמנו. אנחנו רואים את עצמנו. יעקב רואה את עצמו, ואחרי שהוא רואה את עצמו מתחיל הקרב הדמיוני הזה בראשו. ויוותר יעקב לבדו, יעקב לבד, ויאבק איש עמו, האיש הזה הוא יעקב, ולכן יעקב נמצא לבד, התורה מדייקת. וירא כי לא יכול לו, מי לא יכול למי? יעקב לא יכול לעצמו. ויאמר שלחני כי עלה השחר, ויאמר לא אשלחך כי אם ברכתני. יעקב מבקש ברכה מעצמו, כי הוא מבין שהמאבק הגדול ביותר של אדם בחייו הוא מול עצמו ומול עצמו בלבד. יעקב כל חייו ניסה להידמות לאחרים. פעם לעשיו הוא רצה את הבכורה, ופעם ללבן הוא רצה את העושר של לבן, את כל הגדיים והתלויים. יעקב מבין שזהו נגמר. עכשיו זה רק אני מול עצמי, אני במאבק של החיים שלי מול עצמי בלבד. זוג נפלא ויקר. אני מוצא את המסר הזה מדויק לשלב שאליו אתם נכנסים, ואני אסביר לכם גם למה. אתם יודעים, יכול להתרחש לו מצב כזה בעוד כמה ימים. תחזרו מיום עבודה או מיום לימודים ארוך ומייגע באוניברסיטת בר אילן. הפכנו שכנים למי שלא יודע. זוג הנפלא ואנחנו. ובסופו של יום דליה תבוא לאיתי ותגיד לו, איתי, הזוג הזה שאנחנו חברים שלו, אתה ידעת שהם עכשיו קנו רכב חדש, 100 ניילונים, 0 קמ"ש, הם טסים בעוד שבוע לסרילנקה ודובאי למין ירח דבש, ולא רק זה, הדבר הכי חשוב בכל הסיפור הזה, לכבוד חנוכה בעלה קנה לה זוג עגלים ב-24 קראט, משהו משגע. אמן. ואז איתי יגיד לדליה, את ידעת שזוג חברים אחר שלנו, האישה, הבית תמיד מסודר ונקי, מצוחצח הכל במקום. והמטעמים שהיא מגישה בשולחן אוכל גורמה. והכי חשוב, האישה מדברת כשהיא נמצאת עם בעלה רק בהרמת יד. שקט ודממה. אתם תבינו מהר מאוד, תגיעו למין מסקנה מעובדת שכזו, שכל הזוגות שסביבכם חיים בחלום ושלווה, בשקט ודממה, ורק אתם נמצאים בקושי של החיים, בכל המורכבויות והאתגרים שהחיים יביאו איתם, והם יביאו לא מעט. אז תראו לכם, זוג יקר, תסתכלו על יעקב. יעקב לא עושה את זה. יעקב לא מסתכל לא ימינה ולא שמאלה, הוא מסתכל אך ורק בעצמו בחייו שלו, בזוגיות שמתחילה עכשיו. אל תסתכלו לא מה שקורה אצל הזוג ההוא ולא מה שקורה אצל הזוג האחר. אתם נמצאים במסע שלכם, הוא ייחודי רק לכם, והחיים יביאו אתגרים ומכשולים, ואל תעשו את הטעות הפטאלית הזו של להסתכל על הדשא של השכן. אתם נמצאים בזוגיות שהיא אופיינית רק לכם, ימינה ושמאלה אסור להסתכל, כך אומר יעקב, וכך אני אומר לכם. אבל ימינה ושמאלה לא, אבל חובה להסתכל כל הזמן אחורה למשפחות, אחורה להורים הנפלאים שלכם, לסבים ולסבתות, לדודים ולדודות, לכל מי שכאן ומי שלא כאן, בהבנה שהם נותנים השראה וכוח. אז המסר שלנו לכם הוא מאוד ברור, תהפכו אותו לסלוגן. זוגיות זו לא תחרות. אתם יוצאים לאמירות של החיים שלכם, אנחנו מאחלים לכם שבעניינכם יהיה בניין עד היד, בית של שלום ושלווה, אחווה ורעות, סבלנות וידידות, ותזכרו תמיד, זוגיות זו לא תחרות. מזל טוב.